אוקיי, בוקר טוב חברים, אנחנו בספר הגריזם. אמרנו, בוא נגיד את זה בצורה ברורה ביותר, האקדמיה בתקופתנו ירדה מהפסים. אוקיי? לא רק בסוגיה הזאת, בעוד סוגיות מאוד מאוד חשובות, אבל בסוגיה הזאת שיש לה חשיבות לאומית, ולא רק לאומית, בינלאומית, לגבי מבנה העולם, האופן שבו אנחנו מבינים מהבחינה היסטורית, המדעית, אני לא מדבר מהבחינה הדתית, כן? את התפתחות האסלאם קובעת סדרי עולם, כן? זאת אומרת, כשזה נוגע ליהדות, זה מאוד ברור לאקדמיה ש... כן, דברים אחרים לגמרי לגבי הסטנדרטים שבו מתייחסים ליהדות, ופתאום כשזה מגיע לאסלאם, הוא אומר לנו לא. כל המומחים מסכימים באופן ברור שלא יודע מה, הקוראן נאמר על ידי הנביא מוחמד בהתגלות מהמלאך גבריאל. תשמעו, זה לא מדע, כן? זה לא דבר נורמלי. עכשיו, באופן כללי, ושוב, לא רק בהקשר הזה, נוצרה בתקופתנו גישה מאוד מאוד מסוכנת שבינה לבין עולם מודרני, מדעי, רציונלי, אין שום קשר. וזה הגישה שהקביעה מה נכון ומה לא נכון מופקדת בידיהם של קומץ מומחים שיכולים להגיד לך על האור יום, על האור היום לילה ועל הלילה יום. וזה דבר שאסור בתכלית האיסור להסכים לו. זה הפוך מהרעיון המדעי. הרעיון המדעי הוא שיש מיליונים של תחומי מחקר בעולם. אוקיי? לאדם הפרטי אין את היכולת, או את הצורך, או את העניין, בוא נגיד ככה, את העניין, לבוא ולהשתלם בכל אחד ואחד מהם. אבל, כל אדם שיחפוץ בכך, הנחה שהוא מוכן לתת את המאמץ, יהיה מסוגל לראות את העדויות, ולבדוק בשכל הרציונלי ולפי השיטה המדעית, האם הדברים שנאמרים הם הגיוניים או לא, במיוחד בתחומים כמו אלה. אוקיי? זאת אומרת, אי אפשר שאתה תראה משוואה שאומרת ש2 ועוד 2 שווה 4, ויבואו קומץ מוחי ויגידו לך לא, אנחנו החלטנו ש2 ועוד 2 שווה 5. תסבירו איך, תסבירו למה. לא, אתה פשוט העם, אנחנו לא מדברים איתך. אוקיי? תחת הגישה הזאת אפשר לעשות הרבה מאוד מחטפים, הרבה מאוד שחיתות. אוקיי? ולכן אסור לקבל אותה. זה לא אקדמיה. אוקיי? זה לא אקדמיה, זה לא מדע. זה מחטף של הרעיון המדעי. עכשיו, בספר שלנו, העדויות מובאות. מובאות עשרות מאות מקורות היסטוריים ציטוטים של כתבים ומקורות חוץ אסלאמיים שמתארים את ההיסטוריה הזאת של התקופה של המאה השביעית, שמינית לספירה וכו'. אי אפשר להתעלם מהם, אי אפשר להגיד המקורות הללו לא קיימים. אי אפשר, ולכן אנחנו רואים מחקר שחשף את המקורות הללו, ויש עוד מקורות. יש גם מקורות בעברית. רבים. כבר לפני, אז חשף את המקורות הללו בשנות ה-80 של המאה ה-20. אי אפשר עכשיו ברטרוספקטיבה, שהמחקר המודרני כביכול להגיד, לא, הבנו שהגריזם וכל הרעיונות האלה זה טעות. זה לא קיים. ואז לצנזר ולקבור את המקורות הללו. אי אפשר. אי אפשר לקבל את זה, אי אפשר להסכים לזה. בכל מקרה, בואו נתקדם. עכשיו אנחנו מגיעים לציטוט מדהים, באמת מאוד מאוד מרתק. אם עד עכשיו היו לנו כאן דרמות מאוד גדולות של הדוקטרינת יעקובי, שזה ספר נוצרי, כן? נוצרי אנטישמי. ושל נסתרות דרבי שמעון בר יוחאי, שזה ספר יהודי, כמובן, פיוט בשם ביום ההוא, ועוד מקורות היסטוריים, מקור ארמני, על זה שראש העיר הראשון, מושל ירושלים הראשון,
בתקופת אחרי הכיבוש הערבי או היהודי ערבי, בוא נגיד ככה, של ארץ ישראל, היה יהודי, יהודי ממש, רסמי יהודי. אוקיי? אז יש לנו כל, את כל המקורות המדהימים הללו, כן? שמתארים תמונה אחרת לגמרי, מהתמונה כמי שהיא מתוארת לנו, נגיד, בוויקיפדיה, לגבי ההיסטוריה של האסלאם. עכשיו מגיע מקור לא פחות מפנטסטי, וזה מהבישופ הנוצרי סיבאיוס, שכבר דיברנו ממנו כמה פעמים, אפילו למיטב זיכרוני את הציטוט המסוים הזה הבאנו בהקשר אחר, לא מהספר האגריזם, והציטוט הזה הוא לא פחות ממדים, כי זה הציטוט הראשון בהיסטוריה שמזכיר את מוחמד בשמו, אבל מחוץ לכתבים האסלאמיים. וייתכן אפילו שזה מלפני הקוראן, תלוי מתי מתערכים את כתיבת הקוראן. כן? אז זה המקור החוץ אסלאמי הראשון שמתייחס בשמו למוחמד. עכשיו, בוא נראה מה כתוב, ובוא נראה אם זה מסתדר עם התמונה ההיסטורית שיש לנו מהמוסלמים. מההיסטוריה כפי שהם מתארים אותה. בואו נראה. What the materials examined so far do not provide is a concrete picture of the way in which this Judo-Arab involvement might have come about. זאת אומרת, כל המקורות החוץ אסלאמים מהתקופה הזאת, מהמאה השביעית לספירה, מתארים לנו תמונה אחרת לגמרי של היחסים בין היהודים והערבים באזורנו. אין חייבר חייבר, אין איזה נביא שעושה ג'נוסייד ליהודים בחצי האי ערב, אין עריפת ראשים, אין, כל הדברים האלה אין. הערבים כן מאוד תוקפנים כלפי הנוצרים, בעצם מוצאים אותם מארץ ישראל, אבל שתי הנקודות העיקריות שאנחנו רואים זה מה שנראה כמו ברית בין יהודים וערבים, מה שנראה כמו זהות דתית ערבית שיותר קרובה ללהיות חסידי אומות עולם על פי הגדרת היהדות, זאת אומרת אנשים שמאמינים באל אחד, אבל האל הזה הוא לא נקרא עדיין אלה, אלא הוא נקרא, והם מאמינים באיזושהי משיחיות יהודית, כולל בניין בית המקדש, השלישי. אוקיי? ושוב, ואנחנו מדברים על התקופה שהיום נחשבת תקופת מוחמד. והכי חשוב, או לא הכי חשוב, אלא גם חשוב מאוד, אנחנו רואים שמרכז הכובד של האירועים הוא בכלל לא בחצי האי ערב, אלא הוא בארץ ישראל. אוקיי? באזור ארץ ישראל. אין להכחיש את זה. זה המקורות ההיסטוריים שאנחנו רואים. אז מה המחקר המודרני עושה? הוא אומר, לא, רק המקורות הערבים המוסלמים הם המיימנים. למה? כי משם מגיע הכסף. המקורות הנוצרים שקרנים, המקורות היהודים שקרנים, זה לא אמין, אי אפשר. זה לא הוכחות. זה נדחים הדברים האלה, זה לא קיים. מוצאים את זה החוצה כאילו זה לא קיים. בעל המאה הוא בעל הדעה. מי בעל המאה? כל אלה שמהנפט ומה... זה, מממנים את המחקרים הללו. כמו שראינו, מזכ"ל האום, ארגונים של זכויות נשים, פתאום כשזה מגיע לנשים יהודיות, אין אונס, אין מיטו, אין ארגוני טרור יכולים לעשות מהם כרצונן, לטבוח בהן, להרוג אותן, לאנוס אותן, זה הכל בסדר, אבל אין הוכחות שזה יתקיים. למרות שאתם מראים, יש תמונות בווידאו, יש תמונות, לא, הציונים זייפו את התמונות. מזכ"ל האום אומר את זה, לא חמאס אומרים את זה, מזכ"ל האום אומר את זה. ארגוני זכויות נשים אומרות את זה, רק אחרי כמעט חודשיים. הם הוציאו איזושהי הודעה אפורית, שבאמת יש אולי קצת עדויות. זה ההתנהלות שאנחנו מסכימים לה בפלטפורמה אחת, כמו באקדמיה, אחר כך הולכת ומשתכפלת במקומות אחרים.
עכשיו, באקדמיה הרבה יותר קל להתמודד עם זה. לך תתמודד עכשיו עם מזכ"ל האו"ם, תכריח אותו לגנות את חמאס. אבל באקדמיה, אם פגע בך מנווה זה, משחרר עוד בית המדרש. אתם רוצים שהסטנדרטים האלה ישתנו, במקום שאת הדברים האלה אנחנו נצטרך להגיד ביוטיוב, תנו לנו את הכוח להגיד אותם במקום שלהם. אי אפשר לעמוד מהצד ורק להקשיב. תנו את הכוח, אפילו תפיצו את הדברים האלה. אבל דרך אגב, יש לנו את ההתנהלות הזאת גם בתוך בית המדרש, ראינו את זה. הרי העניין הזה של צנזורה, של עיוות של מקורות, של אנשים שיושבים באיזשהו מגדל שן, ובשביל צרכים פוליטיים ואינטרסים פוליטיים, אומרים אנחנו המומחים היחידים, אנחנו גדולי הדור ורק על פי נושק דבר, ומתחילים לצנזר מקורות וכו'. ראינו את זה גם בתוך בית המדרש הרבני, בשנים האחרונות. וזה הכל כחוט השני עובר אותו עיקרון. עכשיו, הנס שלנו שהיום יש את האינטרנט. אם לא האינטרנט בכלל. כן? מי יודע מה היה עולה בגורלנו. ועכשיו, על הפעם ועל חמתם של כל הרשם, אלא יש אינטרנט, אפשר לראות סוף סוף כבל עם ועדה. מה האמת ומה השקר? שכל אותם מומחים מטעם משקרים, פשוט משקרים. באמת צריך נחושה משקרים. אי אפשר להגיד יותר, אנחנו מומחים וזה, ואנחנו פסקנו פסיקת גדולי הדור, שכל המקורות האלה בטלים. תסבירו למה. אותו דבר, אותה התנהלות, אנחנו רואים בבתי המדרש הרבניים, לגבי העניין של הר הבית. הם אומרים, אין מקורות, אף רב בעולם לא יתיר עלייה להר הבית וכו'. פתאום אתם רואים באינטרנט, שהמקורות נחשפים, וזה לא רק הם יושבים על השלטר של כל הספרים. פתאום אתם רואים, הגאון מווילנה כתב על עלייה להר הבית. החפץ חיים כתב על עלייה להר הבית ועל בניין בית המקדש. רבינו חיים מוולוז'ין כתב על זה. איפה היו כל המקורות האלה? אין רב בעולם שיתיר. עזבו את הרב קליש, הרב אלקלעי, הרב טייכטל השם יקום דמו, הרב הירשנזון, הבית יוסף בעצמו, רבנו יוסף קארו, כל שס שאומרים אין לנו אלה הוראות מרן. איזה מרן? הבית יוסף, זה מה שהם מתכוונים. הם הפכו את הרבנים שלהם למרן כבר, אבל במקור זה היה שהספרדים הולכים לפי הוראות הבית יוסף. אפילו הבית יוסף בכבודו ועצמו כותב את זה, אבל תבואו ותגידו להם, האם מותר לעלות להר הבית? לא, הרבנים שלנו פסקו שאסור. אז אנחנו רואים שהאקדמיה והרבנות הן לא כל כך רחוקות אחת מהשנייה. זה דרכם כסל למו. אותה גברת בשינוי הדרת, אותה התנהלות מושחתת. מושחתת שמשחיתה את העולם כולו. כי רוצים לשבת על כיסאות לא להם. האנשים שאינם מוכשרים לעסוק בדברים הללו. ומשקרים ומרמים את כל העולם. עד כדי חורבן מוחלט. חורבן, חורבן. מה שקרה בשביעי באוקטובר, יש קשר ישיר בין מה שקרה בשביעי לאוקטובר, לבין מה שאנחנו מדברים עליו כאן. כי תבינו, אם הספרים האלה הם היו נמצאים בתודעה של מנהיגי אירופה, ומנהיגי ארצות הברית, ונמצאים באקדמיה, וכמו שיש את כל הקרנות הארורות האלה, הווקסנרים האלה, והקרן החדשה לישראל, וכל השטויות, היו אנשים שהיו מייעצים דברים נכונים למנהיגות של העולם המערבי, לא היה מתאפשר העלייה הפראית הזאת של האסלאם הקיצוני ביותר בתוך כל העולם המערבי. זה לא היה מתאפשר. כולל בארץ ישראל, זה לא היה מתאפשר. ולכן זה לא סתם שנלחמים מלחמת חורמה שהספרים האלה יתאמנו במחשכים. בכל מקרה. אז עוד לא ברור לנו איך נוצרה הברית הזאת בין היהודים והערבים. ולזה מגיע לנו המקור המופלא הזה של הבישוף סיבאוס. ושוב, אותו סיבאוס היה אולטרה אנטישמי. זה לא מקור יהודי. זה לא הציונים זייפו את זה. אלא אם כן, אני לא יודע מה, אנשים מאמינים שהציונים כתבו את הכל, כולל את התורה. יש ערבים שמאמינים בזה, יש מוסלמים שמאמינים בזה היום. אבל השאלה היא, האם העולם המערבי, המודרני, מוכן לקבל הזיות כאלה? בשביל כסף? מנפט? ולהרוג את עצמו? זה חמור. כתוב בגמרא, אפילו חמור לא יהיה מוכן לעסקה של תן לי קו סעורים בשביל שתוכל להוריד לי את הראש. For this we have to turn to the earliest connected account
of the career of the prophet that was given in an Armenian chronicle written in the 660s and ascribed to Bishop Zibeus. אוקיי? זאת אומרת, עכשיו אנחנו פונים למקור הקדמון ביותר שקיים, הקדום ביותר שקיים, המתועד שקיים, שמזכיר את השם מוחמד. חוץ אסלאמי. ייתכן אפילו גם אסלאמי, כי תלוי מתי מגדירים את כתיבת הקוראן. אוקיי? אבל המקור הזה זה מהבישופ הארמני סיבאיוס, בסביבות שנת 660 לספירה. זאת אומרת, כ-20 ומשהו שנה, אחרי האירועים שנקראים הכיבוש הערבי בארץ ישראל. זה אז מקור הראשון שבו מוזכר השם מוחמד. היה לנו את המקור דוקטרינת יעקב, שמתאר את נביא ישמעאלי ערבי שפועל בארץ ישראל, בארץ ישראל, שוב, לא בערב הסעודית, בארץ ישראל, משנת 634, אבל לא הזכירו אותו בשמו. אוקיי. בוא נראה, בגלל החשיבות הגדולה של הדברים, אני בכל זאת רוצה להסתכל על ההערות שהם כותבים כאן. כן, ההערות האלה מאוד מאוד חשובות, אז בואו נעבור להערה. זה מעניין, הם אומרים שבקוראן המוסלמים עדיין מתייחסים לנוצרים לא כקריסטיאנס, נכון? באנגלית אומרים קריסטיאנס, אבל באסלאם, במקורות ראשונים של האסלאם ביחס לנצרות, הם נקראים נזרינס, כן? מלשון נוצריים, כמו שאנחנו מכנים אותם, וזה גם עדות לאיזשהו קשר בין המוסלמים ליהודים כמובן. אוקיי, אז הם אומרים שהשאלה פה מי כתב בדיוק את המסמך הזה היא לא כל כך רלוונטית. יש איזה כנראה מחלוקת במחקר האם זה באמת הבישופ סיבאיוס או מישהו בן תקופתו, אבל ככה או ככה הדברים נכתבים כעדות שמישהו שנשבע על ידי הערבים ומעיד על הכיבוש, על הכיבוש של הערבים את ארץ ישראל. אנחנו כבר נראה את זה, זה פשוט מדהים. השם עצמו מוחמד, מוחמד in a contemporary Syriac note on the conquest of Syria. יש עוד איזה דיבור על השם מוחמד, גם במקור סורי, מקור כנראה נוצרי סורי. טוב, the story begins with the exodus of Jewish refugees from Edessa following its recovery by Herculius from the Parisians towards 628. זאת אומרת, המיקום שבו אנחנו מדברים על האירועים זה בשנת 628 לספירה. זאת אומרת, זה כן מסתדר עם המספרים הערביים, כן? שהיו איזה שבטים יהודיים שברחו מאיזשהו אזור מלחמה, שהיה מלחמה בין נוצרים לבין פרסים בסביבות שנת 628, וכאן מתחיל התיאור. זאת אומרת, אנחנו מתחילים לקרוא את הציטוט הזה, שוב, זה ציטוט, באמת, זה משהו מדהים, מה שכתוב כאן. אז שוב אנחנו הולכים לקרוא מקור נוצרי, שהוא המקור המוקדם ביותר, החוץ אסלאמי, שמתייחס לנביא ערבי בשם מוחמד. They set out into the desert and came to Arabia. זאת אומרת, לפי אותו בישופ סיבאיוס, בוא נתייחס לזה שזה סיבאיוס עצמו כתב את זה, היהודים בשנת 628, הייתה גלות מאוד גדולה של יהודים לכיוון האזורים הערביים, לתוך המדבר. Among the children of Ishmael.
כשהם התחברו לבני ישמעאל. זאת אומרת, יהודים התחילו לזרום לכיוון ערב הסעודית בסביבות 628, והתחברו עם בני ישמעאל, עם הערבים. They sought their help. כשהם פנו אליהם בעצם לעזרה. And explained to them that they were kinsmen according to the Bible. כך אומר רבי שאו פסיביוס. זאת אומרת, מי לימד את הערבים שהם בני ברית עם היהודים, והם בעצם קשורים זה בזה, בני דודים, על פי התורה? היהודים. זאת אומרת, יהודים גולים שגלו לתוך אזורי חצי האי ערב, הסבירו לשבטים הישמעאלים שלפי התורה, אנחנו בני דודים. Although they the Ishmaelites were ready to accept this close kinship, they, the Jews, nevertheless could convince the mass of the people because their cults were different. מה היה? אומר אותו בישוף סיביוס, היהודים התחילו לפנות לערבים וללמד אותם שאנחנו בני ברית, אנחנו עמים קרובים, עמים בני דודים בעצם, שאנחנו צאצאי יצחק והם צאצאי ישמעאל, ורוב הערבים בחצי האי ערב קיבלו את הדבר הזה בצורה מלאה. רק מה? בגלל הבדלים באמונות והשבטים השונים הערבים, האוכלוסייה הכללית, כן? הייתה מחולקת לכתות שונות, לשבטים שונים. ולכן, גם אם באופן כללי, הייתה איזושהי תחושה של אחווה בין היהודים לערבים, זה לא יכל להתרגם ליציאה אופרטיבית, למלחמה, כנגד הנוצרים בארץ ישראל. שוב, כך טוען סיביוס, אנחנו קוראים מקור היסטורי. לא מפרשים כאן דברים, אנחנו פשוט קוראים את המקור. At this time, there was an Ishmaelite called Muhammad, a merchant. He presented himself to them as though at God's command, as a preacher, as the way of truth, and taught them to know the God of Abraham. אוקיי? זאת אומרת, זה, שימו לב, זה קרוב מאוד להיסטוריה כפי שאנחנו מכירים אותה מהערבים, אבל עם דגשים שונים לגמרי. זאת אומרת, בתוך כל האקלים הזה, כן, שהיהודים לימדו את הערבים דברים שנוגעים לתורה ויהדות. Okay, בא מוחמד שהיה ישמעאלי והתחיל ללמד את האוכלוסייה הערבית לדעת את אלוהי אברהם. For he was very well informed and very well acquainted with the story of Moses. Okay, זאת אומרת, למוחמד היו ידיעות לא מבוטלות בתורה, והוא התחיל להטיף, בעצם להטיף תורה לאוכלוסייה הישמעאלית. As the command came from on high, they all united under the authority of a single man, under a single law, and abandoning vain cults, returned to the living God who had revealed himself to their father Abraham. זאת אומרת, הוא לימד אותם את הערבים בחצי האי ערב, או לא בחצי האי ערב, אלא באזורים של הערבים, על משה רבנו. מה הוא אמר להם? משה רבנו בא בפקודה מלמעלה, ייחד את העם היהודי, אמר להם לנטוש את האלילים, הוציא אותם ממצרים וכו' וכו'. מוחמד forbade them to eat flesh of any dead animal, to drink wine, to lie or to fornicate. זאת אומרת, סיביוס אומר שמוחמד אסר עליהם לאכול בשר של חיה מתה, אסר עליהם את שתיית היין, או יחסי מין בלתי מותרים.
בוא נראה, יש פה דבר מעניין על העניין הזה של שתיית היין, כי באמת העניין הזה של שתיית היין הוא מעניין מאוד. במקורות הקדמונים, יש מקורות קדמונים מאוד, שהישמעאלים מלים את עצמם, וגם שהם אוכלים בשר כשר. אוקיי? העניין הזה של אכילת בשר מן המת, זה עניין אחר. זה בשר נבלה. אבל שיש להם איזה שהם הקפדות על הקשרות. העניין הזה ששתיית יין הוא באמת ייחודי פה לאסלאם, לא הייתי אומר אפילו ייחודי לאסלאם, כי אמרנו שיש לזה מקורות, גם ממקורות יהודים אפילו איסיים וכולי, אבל בוא נראה מה הם אומרים על הסוגיה הזאת, כי זה כנראה עסקור ראשוני מאוד. הנה, שימו לב, both prohibitions are Quranic, but only the first is halachic. הם אומרים את זה, כן? אכילת בשר נבלה, זה מקור, זה איסור הלכתי יהודי. אבל איסור שתיית יין זה כמובן לא איסור הלכתי. אוקיי? עכשיו, שימו לב, זה מעניין. אנחנו עשינו איזה שידור שכבר מזהה, למרות שזה לא איסור הלכתי, זה כן איסור שקיים ביהדות, זה כן דבר שמנהג שקיים ביהדות, איסור שתיית יין. וזה היה אצל קאט האיסיים. אבל בואו נראה מה הם אומרים כאן. או, וואו! כן, הם עמדו על זה. The wine taboo is attested by Diodorus Siculus for the Nabateans in the late 4th century. זאת אומרת, יש מנהג נבטי לא לשתות יין, but it is also a trait of Asiatic Judaism. שימו לב, אבל יש גם כתות יהודיות שאסרו שתיית יין. זאת אומרת, הם מודעים לזה שהכתות האיסיות נמנעו משתיית יין. Clarify the Rahabites, the Nazarites, and St. John the Baptist. And one which appears suggestively as being adopted by many Jews against the wiser counsels of the rabbis in the period after the destruction of the temple. Babylon and Talmud, Baba Batra? הם אפילו מפנים לבבא בתרא. שימו לב, האיסור הזה של שתיית יין הוא קדמון, ואנחנו באמת דיברנו על זה. בוא נראה מה זה הבבא בתרא הזה שהם מביאים. בבא בתרא סמך עמוד ב'. זאת אומרת, היו יהודים שנמנעו משתיית יין אחרי בניין בית, אחרי חורבן המקדש. זה מינה גבלות על בית המקדש. שימו לב, זה מנהגי אבלות על בית המקדש, שחלקם חזל התנגדו אליהם למנהגי אבלות האלה. וזה מדהים שזה מביא, שזה מביא את הדברים האלה. תשימו לב, זה לא יומן. רק דקה אחת. שימו לב, בבא בתרא, סמך עמוד ב', אמר רבי ישמעאל בן אלישע, שימו לב, רבי ישמעאל בן אלישע, מיום שחרב בית המקדש דינו שנגזור על עצמנו שלא לאכול בשר ולא לשתות יין. זאת אומרת, היה אמור להיות דין שלא לשתות יין כמינה גבלות על חורבן המקדש, אלא אין גוזרים לגזרה על הציבור, אלא אם כן רוב הציבור יכולים לעמוד בה. אוקיי? זאת אומרת, למה לא גזרו איסור שתיית יין על יהודים? כמו הציבור לא יכול לעמוד בזה. אז זה לא בגלל שיין הוא איזה דבר רע, או שזה אסור, או שזה משהו זה, אלא מתוך אבלות. זאת אומרת, מוחמד בכוח החרב, כן, גזר את הגזרה הזאת אל המוסלמים. אבל המקור, ייתכן שהמקור, אחד המקורות של זה, זה אבלות על חורבן בית המקדש. לכו ספרו את זה למוסלמים. נשתה איזה כוס לחיים בער הבית כשיבנה המקדש. עכשיו שימו לב, זה מעניין. הנה, גם פה. הנה, כשחרב הבית בשנייה, רבו פרושין בישראל שלא לאכול בשר ושלא לשתות יין, כמו האיסיים. נטפל להן רבי יהושע, אמר להן, האיסיים היו גם בזמן המקדש עצמו. אמר להם בניי, מפני מה אין אתם אוכלים בשר ואין אתם שותים יין? אמרו לו, נאכל בשר שממנו מקריבים על גבי מזבח?
ועכשיו בטל, נשתי יין שמנסחין על גבי המזבח ועכשיו בטל? אמר להם, אם כן לחם לא נאכל שכבר ביטלו מנחות, אפשר בפירות, פירות לא נאכל שכבר ביטלו ביקורים, אפשר בפירות אחרים, מים לא נשתה שכבר בטל ניסוך המים, שתקו. אוקיי, זאת אומרת, חזל ביטלו את המנהג הזה. זה מנהג שניסה להתפתח אחרי חורבן הבית. עכשיו תשימו לב שיש עוד מנהגי אבלות מעניינים, כן? כמו למשל המנהג הזה, אלא כך אמרו חכמים, סד אדם ביתו בסיד, הוא משאר בו דבר מועט. וכמה אמר רב יוסף, אמה על אמה. יש מנהג של יהודים, שכשמסיידים בית, לא משלימים את הסיוד, כן, אלא משאירים חלק מהקיר לא מסויד. למה? זה מנהג אבלות על חורבן בית המקדש. איפה אנחנו רואים סימן כזה? בארץ ישראל, נכון? אנחנו רואים כל היישובים הערבים, אנחנו מכירים את זה. כן, למה הערבים לא צובעים את הבית? אז יש לזה כל מיני סיפורים וזה. נכון, איך נראים הבתים ביישובים הערבים? בואו נראה אם יהיה לנו כאן איזה תמונה של זה. כן, טוענים שזה בשביל הארנונה. וואלה, אם זה אפשר לבטל ארנונה ככה, גם אני לא הייתי צובע את הבית שלי. מה יקרה לי אם אני לא אצבע את הבית? בואו נראה. יישוב ערבי. בואו נראה. כולנו יודעים, כן? אנחנו מכירים את ה... בתים הלא מסוידים האלה, כן? שהם לא משלימים את הסיוד של הבתים. מי יודע, כן? מי יודע, הנה אתם יכולים לראות, כן? מי יודע אם המקור של זה הוא לא מאותו טעם? אבלות על חורבן בית המקדש. מי יודע? אומרים שזה בשבילו לשלם ארנונה. תשמעו, יש בתים ערבים הרבה מלפני ש... הציונים, החילונים, הכויפרים, הנקמה, הגבל, באו לעולם. ועדיין לא מסוידים. מי יודע אם כל הדברים האלה זה הדים למנהגי אבלות על חורבן בית המקדש? בכל מקרה. לענייננו, he added, אוקיי, אז בואו נמשיך לראות את התיאור ההיסטורי, כי עד כאן התיאור ההיסטורי פחות או יותר מתאים למה שאנחנו רגילים אליו. אבל חכו. He added, God has promised this land to Abram and his posterity after him forever. שימו לב, אתם בכלל מבינים מה כתוב פה? זאת אומרת, כשאותו כומר סיביוס, הבישוף סיביוס, בא ומלמד, מה מוחמד? לימד את הערבים. בנבואה שלו, הוא לימד את הערבים שארץ הקודש, ארץ ישראל, שייכת לזרע אברהם אבינו. מי זה זרע אברהם אבינו? יצחק וישמעאל. יצחק וישמעאל. הוא לא אמר ארץ ישראל, ארץ הקודש, זה פלסטין, והיא שייכת אדמות וואקף למוסלמים בלבד. לא! לפי עדותו של סיביוס, מוחמד היה ציוני. הוא היה ציוני מהסוג של, איך זה נקרא? כן, הוא היה ציוני שמאלני. הוא רצה מדינה דו-לאומית, יהודית ערבית, בשיתוף פעולה ביחד, של כל זרע אברהם. ציוני. לא מהים עד הירדן, פלסטין תהיה חופשית וכל השטויות האלה. לא. הוא רצה שיתוף פעולה בין יהודים לערבים. לא חייבר חייבר, ולא התבחל יהוד, ולא כל הדברים האלה. אין, לא קיים. הפוך, ההפך, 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 ההפך גם הוא. וזה מעדות, רבותיי, משנת 660 לספירה. זה לא איזה ספקולציה, איזה תיאוריה של אגריזם. זה עדות רסמי, עדות היסטורית.
He acted according to his promise while he loved Israel. Okay? והוא גם קיים את ההבטחה הזאת כי הוא אהב את ישראל. אתם קוראים מה כתוב כאן? מוחמד אוהב ישראל. ציוני דגול. Now you are the sons of Abraham and God fulfills in you the promise made to Abraham and his posterity. Posterity. כן? זאת אומרת, מוחמד בא ודיבר ליהודים וערבים ביחד, הוא אמר להם, אתם צאצאי אברהם. עכשיו, הבורא, קדוש ברוך הוא, יכול להיות שמוחמד עוד לא אמר עלה אז, יכול להיות שהשם הזה עלה, לא יודע, יכול להיות שכן, הוא אולי אמר להם, עלה או קדוש ברוך הוא, לא יודע איך הוא אמר את זה. אבל עכשיו, הבורא רוצה שאתם תחזרו לארץ ישראל. יהודים וערבים ביחד. זאת אומרת, לא רק שמוחמד לא היה אנטי-ציוני, הוא היה ציוני דגול, הוא רצה שיהודים יחזרו לחיות בארץ ישראל. איזה עולם של מפגרים אנחנו, שהצלחנו להגיע למצב הזה. מוחמד, כנראה לפי העדות הזאת, היה רואה את חמאס. הבעיות שלנו נפתרות מהר מאוד, הוא היה מקיים בהם דין שריה, עורף לכולם את הראש. כופרים. כופרים. אם מוחמד אמיתי היה רואה את כל החמאס והאיראן וכל האלה, הוא היה מטפל בהם על המקום. כי מוחמד היה ציוני, לפי העדות הזאת. Only love the God of Abraham, go and take possession of your country, which God gave to your father Abraham. And none will be able to resist you in the struggle. בכלל אתם מבינים מה כתוב פה, אתם מבינים מה כתוב פה, רבותיי. וזה לא מקור שכתבו הציוני. זה לא איזה מחקר ציוני במימון ציוני. זה המקורות. שבני התקופה אומרים, מוחמד בא ליהודים ולערבים ואמר להם, קחו את הארץ. תכבשו את הארץ. לא כיבוש ולא בטיח. ומי מנסים לתמרן את לשכתב את ההיסטוריה בצורה הפוכה? מי יודע? מי הולכים ומספרים לחמאס? על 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 טרור יהוד, על טרור ועל השמדת ישראל. אנחנו יודעים שבאקדמיה שלנו את הדברים האלה לא משמיעים. For God is with you, כי אללה איתכם. זאת אומרת, אנחנו רואים כאן מקור של איזשהו, זה לא נמצא בקוראן כפי שאנחנו מכירים אותו, המילים הללו, זה לא נמצא, אבל זאת הייתה האידיאולוגיה של מוחמד רסמי בתקופה. כיבוש ארץ ישראל על ידי יהודים וערבים, כי זאת הבשורה של בורא עולם, והבטחה של בורא עולם לזרע אברהם. זה משנתו של מוחמד המקורית. Then they all gathered together from חבילה on to shore and before Egypt. זה לפי הפסוק, כן? Genesis 25:18. כן? הוא איגד את השבטים שלו על בסיס איזה שהם סדרים תנכיים. כן? הוא לקח כהשראה את פסוקי התנך והתחיל לארגן את הצבא שלו על בסיס של הסדרים התנכיים. They came out of the desert of Paran, divided into 12 tribes according to the lineage of their patriarchs. איזה פטריארכים? של ישמעאל. כן? בוא נראה את הפסוק. מחבילה ועד שוב. איזה מהפכה היה, אללה. בראשית חפי י' ח'. כן, אז לפי סיבאיוס, איך מוחמד ארגן את הצבא שלו לשבטים שבטים? והשכנו מחבילה עד שור על פני מצרים, בואכה שור על פני כל אחיו נפל.
אלה שנחה ישמעאל מאה שנה ושלושים שנה ושבע שנים, וגבה ועמד ויסף אל עמיו, ואז מתוארים כל מלכי ישמעאל, כן? כל ה... איפה זה שנייה? כן? אלה הם בני ישמעאל ואלה שמותם בחצריהם, בתירתם 12 נשיאים לאומתם. כן? זה 12 נשיאי ישמעאל. על הבסיס הזה, מוחמד חילק את הצבא שלו, כשבתוך הצבא הזה, תשימו לב, היו גם יהודים. לא יומן כי סופר. They divided among their tribes the 12,000 Israelites. A thousand per tribe, זאת אומרת, בתוך השבטים, בתוך הצבא של מוחמד, בכל אחד מ-12 השבטים של נשיאי ישמעאל כביכול שהוא חילק לפי התורה, הוא חילק את היהודים, ככה שבכל אחד מהשבטים האלה, היו 12,000 יהודים שלחמו עם מוחמד, יהודים רסמי, יהודים יהודים. יהודים! הוא חילק אותם אלף, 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 אלף בכל שבט. To guide them into the land of Israel. להוביל אותם לארץ ישראל. כציוני. בשביל לכבוש עבורם את הארץ. זה לא ההיסטוריה כפי שאנחנו מכירים אותה. למה? אנחנו נראה, לפי הספר, לפי התיאוריה פה של הספר אגריזם, ששוב מתוקפת במסמכים. מה שככל הנראה קרה, זה ש... כשאחרי הכיבוש הערבי, התחילו להתגלה ההבדלים בין היהודים לערבים. ואז בהדרגה התחילה להתפתח האסלאם, ששכתב חלק מהאירועים ההיסטוריים הללו. They set out camp by camp in order of their patriarchs. זאת אומרת, על פי האבות האומה הישמעאלית, כפי שהם מתוארים בתנך. נביות, קדר, אבדיל, מבסם, משמע, דומה, מסע, הדר, תמה, יתר, נפיש, אין קדמה. אוקיי? על פי הפסוקים, כן? נו, בוא נקרא את זה עכשיו. פסוקים י' ג' עד... ואלה שמות בני ישמעאל בשמותם לתולדותם, בכור ישמעאל נביות וכדר והדבעל ומבשם, ומשמע ודומה ומסע, חדד ותימה, יתור, נפיש וקדמה. אלה בני ישמעאל ואלה שמותם בחצריהם, בתורתם 12 נשיאים לעומתם. לא, לא, תשמעו חבר'ה, זה רעידת אדמה הדבר הזה. These are the tribes of Ishmael. All that remained of the peoples of the children of Israel came to join them. ומה קרה? מוחמד עשה חייבר חייבר? לא. כל מי שנשארו מבני ישראל שם בקרב השבטים הערביים, הצטרפו לצבא הערבי של מוחמד. לצבא הערבי יהודי, הציוני של מוחמד. And they constituted a mighty army. ונוצר צבא מאוד מאוד חזק, צבא יהודי ערבי. Then they sent an embassy to the emperor of the Greeks, לנוצרים, saying, God has given this land as a heritage to our father Abraham and his posterity after him. נתן את האדמה לזרע אברהם, יהודים וישמעאלים. We are the children of Abraham. אנחנו קואליציה של בני אברהם, ציונים. You have held our country long enough. הם אמרו את זה לנוצרים. Give it up peacefully. תן לנו את הארץ, החזקת אותה מספיק, תן לנו אותה בדרכי שלום. And we will not invade your territory. Otherwise, we will retake with interest what you have taken. אבל אם תרצה לבוא איתנו למלחמה, אנחנו נלחם בך וניקח חזרה את הארץ. מה אתם אומרים על זה, חבר'ה? זה לא פחות ממדים. מוחמד, לפי המקורות ההיסטוריים, החוץ אסלאמים הראשונים שמתייחסים למוחמד, בכלל היה ציוני, שהנהיג צבא יהודי ערבי לכיבוש ארץ ישראל. שימו לב, שוב פעם, לפי ההיסטוריה, כפי שהיא, לפי הגרסה שאנחנו מכירים, מוחמד נפטר הרבה לפני שהוא פנה לארץ ישראל, שפנו המוסלמים לארץ ישראל, ורק אחר כך אבו בכר
ואומר, הם אלה שכבשו את הארץ. כאן אנחנו רואים תמונה אחרת לגמרי. אנחנו רואים שמוחמד ממש שם פעמיו רשמית, רסמי, לכיוון ארץ ישראל, וזה מסתדר לנו עם המקור של דוקטרינת יעקובי. בכל מקרה, ישר כוח חברים, בוקר טוב לכולם. מדהים, מדהים. המשך בוקר נעים, כל טוב.